בואו תראו מה קורה כשכיתה מצור הדסה, שיש לה 2,700 נקודות, פותחת את דלת הזהב. שימו לב למה זה הופך. 2,000! 4,700 נקודות, והם במקום הראשון בענק. אין ספק, בענק, הכיתה מצור הדסה, כיתה ו' כרגע במקום הראשון של השבוע השני באליפות המרכז בששטוס 2010. ברוכים הבאים לשבוע השני, ליום הרביעי והגורלי ביותר והמכריע ביותר, שבסופו נדע מי הכיתה השנייה שעולה לחצי הגמר. האם זו הכיתה מצור הדסה, או שאולי זו אחת משתי הכיתות שיושבות כאן באולפן? אז בואו תכירו כבר את כיתה ו'4 מבית הספר הלל ברמת גן. ומול הצהובים ברמת גן, תנו כבוד לכיתה ו'1 מבית הספר ויטקין בראשון לציון. רמת גן מול ראשון. מתחילים. It's one small step for man, one giant leap for mankind. קבלו את קהל מוסרי! שלום לכם, שבוע שני, יום רביעי, וזה אומר שהיום אנחנו ביום חשוב וגורלי, כי היום, ממש בעוד פחות מחצי שעה, אתם תדעו איזו כיתה מצטרפת לכיתה ו' מיהוד ותתפוס את המקום השני בחצי הגמר של אליפות המרכז בששטוס 2010. האם זאת תהיה הכיתה שכרגע מובילה מצור הדסה? אולי זאת תהיה הכיתה מרמת גן? או שאולי זאת תהיה הכיתה מראשון לציון? את כל התשובות לשאלות האלה אנחנו נפתור ביחד. בינתיים תנו הרבה כבוד לשתי קפטניות שרוצות להוביל את הכיתה שלהם לניצחון. מרמת גן, בואו נכיר את גלי. שלום גלי, סיבוב, יפה, מה שלומך? הכל בסדר. הכל מצוין, איזו צמה ארוכה ויפה. מודעת לזה, בטח כל הזמן אומרים לך את זה. כמה שנים את מגדלת את הצמה הזאת? אני תמיד מסתפרת, אבל אני אף פעם לא הסתפרתי ממש קצר, אבל אני תמיד מסתפרת. תמיד מסתפרת? תסתכלו איזה אורך, תסתובבי רגע. תראו מה זה, רק על זה הייתי נותן לה מפתח. או מספריים, לא יודע מה יותר טוב. מולך, בואי נבדוק האם לקפטנית של ראשון יש גם שיער ארוך וגם צמה. בואו נראה, קבלו את אביטל. שלום אביטל, מה שלומך? מה זה? זה קצרצר. את הולכת הרבה לספה? בערך כן. בערך, כן. טוב, לחיצת יד ספורטיבית. יש לנו היום שתי קפטניות. יהיה מאוד מעניין לראות אותם גם במשימת הקורה, גם בחדר החושך, וגם בבדיקת הערנות שיכולה להגיע כל רגע. לא עכשיו, זה בטוח. בואו נמשיך למשימה הראשונה, שאחריה נדע איזו כיתה תעלה ליתרון של מפתח אחד. משימה ראשונה, הנדנוד הגורלי. שלום, דור, מה העניינים? בסדר. הכל בסדר? כן. איך הכיתה שלך נראית מהגובה שאתה נמצא? אחלה, בסדר. כן? פוטוגנים? נחמדים? כן. אתה צריך עידוד? סבבה. יאללה, תעודדו את דור. ומול דור, בוא נדבר ונשמע מה שלום רוני. רוני, מה קורה? לא בסדר. משם אתה רואה את רמת גן? קצת קשה. קצת קשה לראות את רמת גן. טוב, האמת שזה יהיה קשה לעבור את מסלול המכשולים שהכנו לכם כאן, מסלול הנדנדות. המטרה שלכם כמובן לרדת בסולם החבלים, ללחוץ על הזמזם
ולהביא מפתח ראשון לכיתה שלכם. דור מראשון לציון, רוני מול רמת גן, והמשימה שיוצאת לדרך עכשיו. מי יהיה מספיק מהיר? תסתכלו על רוני הצהוב. איזה עידוד מקבל דור. מי יביא מפתח ראשון? הקרב צמוד. זה צמוד. האם ראשון לוקחים מפתח? כן! יפה, מפתח ראשון הוא ירוק, הוא של ראשון לציון, של כיתה ו', אבל רגע, זה לא נגמר בזה. יש לנו עוד המון משימות, חלקן ספורטיביות, חלקן דורשות הרבה מוח ושכל, כמו למשל המשימה הבאה, קוביות מסתובבות, הדור הבא. איזה כיתות? שלום ליאור, מה שלומך? בסדר? איך אתה בחשבון? די טוב. די טוב, זה מספיק למשימה הזאת. ואיך את ענת? די טוב? גם אני טוב האמת. אבל למזלי, אני לא צריך לעשות את המשימה הזאת, אלא רק אתם. וזה לא פשוט. אז בואו נעבור כבר לעמדת המשימה. חצי דקה על השעון, והשעון יתחיל לרוץ ברגע שתופיע השאלה. ענת, את מתחילה, אתם מובילים כרגע. שעון של חצי דקה רץ מעכשיו. הסכום הוא 16. זה נכון. ועכשיו נראה את ליאור, כאשר הסכום הוא 9. גם אתה מצוין. 10. בואו נראה מה יקרה כאן. בול, קלי קלות עד עכשיו. והשעון רץ לאחור. ליאור מאבד זמן יקר, אבל עכשיו הוא עושה את זה טוב. והשעון של ענת, גם הוא כבר יורד מתחת ל-20 השניות. פחות מ-10 שניות. את חייבת לפסול את עצמך אם את רוצה. פחות מ-5 שניות. לא, לא. האם את נכשלת במשימה? כן! איי איי איי. אתם יכולים לחזור לכיתות שלכם. צריך להיות טובים בחשבון, אבל גם צריכים להיות קרי רוח ולא להיבהל מהמשימה הזאת. אנחנו כרגע במצב של שוויון, טקו, מפתח אחד לכל כיתה, וזה אומר שאנחנו כבר יכולים לעבור למשימה הבאה, והיא משימה בהתקלה. משימה בהתקלה זה אומר שכל אחד מכם שיושב כאן באולפן יכול להגיע למרכז האולפן לבצע את המשימה. מי היה רוצה לבצע את המשימות? שירים את היד. לא רבים, לא רבים. בואו נראה מה גלגלי השמות יגידו. גלגלי השמות, בואו תסתובבו ותבחרו. מסתובב, ונעצר על ניר מהכיתה הצהובה מרמת גן וסגי הירוק. שלום, שלום, היי. היי. מבסוטית? כן. נושמת? לא. אוקיי, ואתה בסדר? כן. קודם כל כבר על זה שאתם יפים, חכמים ומחייכים. קחו מפתח